שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים, איתכם שוב גם יגאל סמטוס, ויש את אחת הבשורות הכי מגניבות שהיו אי פעם לדעתי בעולם הקרבות, ספוג, נרף וכו'. אז קודם כל תודה ענקית לחברת אייפופ על כך ששלחו לי את הדידארט המטורף הזה כדי שאוכל לזכור אותו עבורכם. עכשיו דידארט תופס המון המון פופולריות בזכות המבנה המטורף שהם בנו פה, זה רובה טופ, והטופ עוטף לכם את היד הכי טוב, ואני אראה לכם פה בחוץ, אבל זה כל כך נוח, כל כך מדויק, יורה מהר ותואם כדורים של נרף, מצוין, פשוט כלי משחק נהדר, אפשר לקחת שניים כאלה, באחד כזה 27 כדורים, ויש גרסאות יותר גדולות שיגיעו לארץ בעתיד עם 50 פלוס כדורים מטורף, ועם מחסניות יש שם כל כך הרבה דידארט מתפתחים בצורה מטורפת, ואני מאוד מאוד אוהב אותם. אז בואו נפתח ואני אראה לכם את המוצר הפשוט פנומנלי הזה. אני מת על זה חברים, אז קודם כל הדבר הזה נראה מאיים חבל על הזמן, והוא גם ארוז חבל על הזמן. הנה, בואו נוציא אותו. כמה קליפסים, טוב שאני מצויד. אוקיי חברים, הדבר הזה מגיע לנו עם חוברות, כמובן אין פה יותר מדי מה להסביר, רק מכניסים, איך מכניסים סוללות. זה דורש 4 סוללות טריפל איי חברים, 4 סולות טריפל איי. אז זה הדבר המטורף הזה, תראו את הדבר המאיים הזה, וזה בצבעים של שחור אדום. מה עוד יכולתי לבקש? יגאל סמטוס רולס. עכשיו זה עובד בטכנולוגיות פלייוויל, שני המנועים שמסובבים שני גלגלים, החץ נלקט ביניהם ונותן בראש כמו שאומרים, שזה מאוד מאוד יפה. כל העסק הזה אמור להסתובב מבפנים, עוד לא יצא לי להפעיל אותו ספציפית, אנחנו תכף נראה. בואו נכניס סוללות קודם, תראו איזה יופי. אגב, כמה הם חשבו על זה, איך תא הסוללות נפתח, אוקיי? זה לא נופל, לא, אי אפשר לאבד את זה, יפה. יש פה כזה פלסטיק שיוצא, ואז אפשר בהחלט להכניס. עכשיו, 4 סוללות, טריפל איי, זה בהחלט לא הרבה משקל כתוספת. יפה, אז גם ילדים יכולים להפעיל את זה, אבל מה שאני מגדיר אותי שגם מבוגרים יכולים. איזה בחינה, הידית הזאת היא מספיק גדולה, גם לי, שהיא לא גדולה מדי לילד, ילד יכול להחזיק את זה בקלות, וגם בן אדם עם יד ענקית כמו שלי יכול, בהחלט. וואי, הכדורים האלה יתחילו עכשיו להתאפף לנו פה. אוקיי, חברים, בואו נדליק את זה. אוקיי, אני מכוון, וואו, איזה קצב, תקלטו את זה. וואו, אפשר לך, רק תגיד אם זה כואב. אה, לא. אפילו שנחת. וואי, זה נדבק, זה חצי מ... זה לא נדבק לתקרה, אבל וואו, זה יורה מהר, טוב, מדויק, אפשר לחסות שטח מלא, תראו איזה מהר, נפטרתי מכל הכל, נדבק לרצפה, וואו, איזה יופי, תקלטו את זה. וואו, אני חייב לבדוק את זה עם כדורים אחרים, גם בואו נחווה שנייה, אוקיי, וגם נראה איך עושים את הדריכה, כי זה משהו שעוד לא עשיתי. תקשיבו, וואו, הדבר הזה קטלני. יורה נהדר, בקצב מטורף, אני גם אוהב את הסאונד של הקליקים מכל סיבוב. בואו, אני רוצה לטעון קצת כדורים אחרים, בואו נראה איך הוא מתמודד איתם. אני לא חושב שצריכה להיות בעיה. הנה, זה כדורים של באזבי לצורך העניין, פשוט היה לי מתחת ליד כמו שאומרים. מדליק. בלי שום בעיה, זאת אומרת, חד משמעית, בואו להשתמש בכל כדורי הנרף שיש לכם, וחבר'ה, זה מטורף. אגב, זה נורא מגניב החצים האלה שלהם עם עם הוואקום, זה ממש ממש נדבק. זה מגניב. רגע, בואו נבדוק עד כמה אני אמיץ, ואם אני אצליח להדביק לעצמי משהו, מה אתם אומרים? אל תנסו את זה בבית. אאו, זה לא נדבק, כי זה פגע בזה. לא משנה. אז חברים, מסקנות, זה הדבר הכי מגניב שראיתי לאחרונה בעולם הקרבות ספוג, נקרא לזה ככה, וזה מגניב, ולבוא עם שניים כאלה, אתם באמת, יש לכם מיליונות בשדה קרב, קל מאוד, לא צריך לכוון יותר מדי, אין לזה הרבה משקל, מה זה נוח, ידית, מה? קיצור, רק דברים טובים יש להגיד על המוצר הזה, ממש מגניב, מאוד מאוד ממליץ. ועכשיו כל הדברים האלה לקראת החגים, לקראת חנוכה בחנויות צעצועים, וניפגש בשדה הקרב חברים. אז חברים, צפו לי עכשיו בתגובות מה אתם חושבים על הדידארט פרו חברים. אהבתם את הקונספט? לא אהבתם? צפו את הכל בתגובות למטה. אם אהבתם את הסקירה שלנו חברים, שימו לייק, תרשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים. בין אתכם יגאל מיגאל סמטוס, תודה שהייתם איתי, וניפגש בסיכום הבא. יס, תודה רגע, בואו נקדם את זה, אני מקווה שאתם מוכנים, ביי! וואו!